אתכם איך עושים, היום אני אלמד אתכם איך עושים מנויים ושדרוגים, מה זה מגניבים. קודם כל הולכים, אתם רואים כאן מיקמק, יש לי כבר אמרתי לכם, יש לי מיקמק דרגה 4. אני הולך חנות, אתם רואים חנות כאן למעלה, לחצתי, רואים שדרוגים נוחתים. רואים כאן אני קניתי את כל הדברים האלה, אני קניתי את המכונית האפורה, הלכתי אתם רואים מנוי, כאן נוחתים על מנויים, כאן אני עשיתי את המנוי האמצעי, היותר שווה מכולם. הולכים מתחיל משחק, אני כבר פתחתי, ופה יש לי הרבה דברים נדירים מאוד. אני אלך לאי, כאילו כמה דברים נדירים, את כל אלה. יש דברים שהם פתוחים, וגם מי שעושה מנוי, אז מי שעושה מנוי גם יש לו הרבה דברים לקנות, ואם אתם מחפשים אותי אז קוראים לי 2 המכונית. טוב, וכאן מי שרוצה לקנות נגיד בובה כזאת שווה של מקס, הוא מקבל את הסקייטבורד, אז שווה לו, אבל זה עולה 100 שקל, אז לא עד כדי כך שווה. רגע, הנה החבילה של מקס, איפה היא? איפה הבובה של מקס? בואו נראה, בובות, הולכים לבובות, אתם רואים כאן את הבובה של מקס, מקבלים את הסקייטבורד במנוי וגם כל הבגדים של מקס בכסף אמיתי, אבל זה עולה 100 שקל, אז לא שווה כל כך, לא הייתי אומר שזה שווה לכם. וכאן כל מיני דברים מגניבים, מי שרוצה שיעשה את זה. שווה אבל לעשות מקס, כי מקס מקבלים את הסקייטבורד וזוי לא מקבלים, וסני וג'ימבו וכל השאר. טוב, ביי יוטיוב, מקווה שעזרתי לכם, נתראה, אם אתם מחפשים אותי קוראים לי 2 המכונית. ביי ביי.